אהלן מוטי. אהלן. ימינה? כן. אתם במהיר? כן. טוב מאוד. יופי גדי. לצמד למצלמה, בדיקת סגנון. בבית אני מנתח. אם אני מהיר מדי או איטי מדי תגידו. קצת מהיר. אני אעט. חשוב שזה יהיה קצב בינוני. מהניתוח שלי אתה תמצא ספרינג רול. הניתוח סגנון חשוב שזה יהיה קצב בינוני, כי אז הסגנון יכול להשתנות לרעה. מה אלי? אני אומר, בניתוח ריצה שלי אתה תמצא ספרינג רול. כן, אוכל וייטנאמי. בהחלט. יופי לירן. GoPro stop recording.